שלום רב, קוראים לי שחק קרלינגר. זה הפרויקט בלמידת מכונה שלי. בחרתי בסייבר, יש לי רקע בזה. אני עובד בתור בקר הסוק, ועניין אותי לראות את האופציה לחקור פקטות בעזרת למידת מכונה. דבר שיכול לעזור במיטיגציה בלייב, וגם לתחקור אחורה דרך ויירשארק וכו'. בוא נתחיל. זה דברים שהשתמשתי בהם בצ'אט GPT. כמובן זה לא הכל, אני לא יכול לשים פה הכל, אבל זה הדברים המסיביים העיקריים שעל זה נבנה רוב הקוד שלי. בואו נמשיך. אימפורטים. פה טענתי את המידע, רציתי לעשות ויזואליזציה שלו ולבדוק אותו, לוודא שהוא בסדר. ניתן לראות שבאמת ראיתי את החמש האלה הראשונות, גם של הטסט, גם של הטריין, עוד מעט הטסט. וידאתי שאין שום דבר שחסר בדאטה. כנ"ל גם בטסט, רציתי לוודא שאנחנו עובדים עם אותו דבר. עוד מידע כללי רציתי לדעת וצריך לדעת על המידע, על הדאטה. ניתן לראות שיש אימבלנס מטורף של מידע שצריך לקחת אותו בחשבון ולהתייחס אליו. פה ויזואליזציה של זה, כמו שניתן לראות, בקושי קיימים. מצב ריאליסטי בסופו של דבר, יכול להיות. אלא אם כן מתקפת דידוס או זה משהו בסגנון, אבל זה בסדר. זה חלוקה לפי סוג פקטות, פינגים, TCP, UDP, היטמפ שמראה בין כל ה-correlation. אין פה איזה משהו שהוא חריג, הוא יוצר דופן. זה עניין אותי מאוד. ניתן לראות שהפאקט לנס, הצפיפות של הפאקט לנס של ה-suspicious וה-anomaly מאוד מאוד מתרכזת באורך פקטות קצר, לעומת ללא אנומליה שהוא מאוד כאילו מתרחב ומתפרס לאורך כל הזה. זה מעניין לראות. אני דווקא אמרתי שזה יכול להיות הפוך, אבל טעיתי. פה התחלתי לעבוד ולהתאמן. רציתי לבדוק כל מיני אופציות וכל מיני דברים. בעזרת צ'אט הצלחתי לכתוב משהו שבעצם מוריד פיצ'רים ומוריד עמודות במידה ואני רוצה, כדי לבדוק באמת את כלל האופציות. כמו שניתן לראות, דרופר. זה הפייפ הבסיס. ניתן להמשיך. השתמשתי בלוג'יסטיק רגרשן, רנדום פורסט ובליניאר SVM. חשבתי שליניאר SVM דווקא ינצח, טעיתי, הלוג'יסטיק רגרשן ניצח. ניתן לראות את זה. טוב, לוג'יסטיק רגרשן ניצח, אחלה סקור. אני ניסיתי, לא הבנתי שזה צריך לעשות אקספרימנט וגרטתי את מה שעשיתי. ניסיתי לעשות מטריקה שקשורה ל-TCP כדי באמת לעשות לזו TCP flood. זה לא עבד לי טוב, הפרוסס רץ במשך 446 דקות, נתתי לזה לילה שלם וזה עדיין רץ, כי היה לו 1000 ומשהו פיץ לבדוק, זה לא עבד לי טוב. וגרטתי את זה לצערי, אז אני לא יכול להראות את זה. זהו, פה אימנתי מחדש את המודל, ופה ניתן לראות את התוצאות. ניתן לראות שהוא סיווג בצורה נכונה מאוד את האנומליות ואת ה-suspicious. היה לו 3 מתוך 2000, כמעט 400, שהוא סיווג בצורה לא נכונה של ללא אנומליה, שאני דווקא מוצא את זה מאוד מאוד איכותי וטוב. לאבד 3 פקטות זה שווה את זה. וזהו בגדול, זה הפרויקט שלי. תודה רבה שצפיתם, המשך יום נהדר.